עכשיו אנחנו למשבר השבת או משבר הרכבת, זה נראה רציני מתמיד הלילה. ראש הממשלה בנימין נתניהו נועד היום עם ראשי הסיעות החרדיות בניסיון לפתור את סוגיית משבר השבת. שר הבריאות ליצמן אומר שהוא לא התפשר על פחות מהפסקת עבודות התשתית ברכבת, ואפילו חזר על האיום שלו להתפטר מהממשלה. שר העבודה חיים כץ אמר שאם צריך נלך לבחירות. חיים גריידינגר הוא פרשן לענייני חרדים. חיים, שלום, לילה טוב לך. שלום. קודם כל, תן לנו תמונת מצב, איפה עומדים הדברים בסיומו של היום הזה? אז בוא נפתח אולי בכותרת, ממש מהדקות האחרונות, אתה ציטטת את השר ליצמן, שאולי מחריף את הטון, והכותרת שאני מביא לך עכשיו, מגורם בכיר מאוד ביהדות התורה, שאולי מותח אפילו ביקורת מרומזת על ה... לא על החומרה, כי בתוך הציבור החרדי, עניין השבת הוא חמור במידה שווה, אבל באמת יש גורמים בתוך יהדות התורה שרואים בעין לא טובה את החרפת הטון הזאת של ליצמן, מבקשים להרגיע ואומרים שבשורה התחתונה הם מצפים מראש הממשלה נתניהו להראות איזושהי התקדמות עד לסוף השבוע בכל המגעים האלה כדי להביא לפתרון, אבל מהצד השני הם גם לא כל כך מבינים מדוע זה הופך להיות בעצם הנושא שהציבור החרדי אולי בגללו צריך כן. עכשיו לפרוש מן הקואליציה. אגב, אנחנו אומרים חרדים חיים, אבל מתברר שבסיפור הזה לפחות היום החרדים לא בחזית אחת, נכון? בהחלט. זה אולי הסיפור הזה נותן לנו הצצה לתוך, אפשר להגיד, סדרי עדיפויות הפנים חרדי, ואם אנחנו ממשיכים באותו קו על ההבדל אולי בתוך יהדות התורה, אני חושב שמה שמעניין היום חלק גדול מסיעת יהדות התורה, בטח את סיעת דגל התורה שמייצגת את הציבור הליטאי, ויש להם על הראש, סליחה לביטוי, הרבה מאוד בחורי ישיבות שצריך להעביר עבורם את חוק הגיוס. הרי אני רוצה להזכיר לך שבגץ פסל את החוק וצריך עכשיו להעביר חוק חדש, ולדעתי זה משימה ברוב סדר עדיפויות כרגע. לא זמן טוב לאיומים, אתה אומר. ממש לא, וגם שואלים גורמים אחרים, שאני מדבר איתם בשעות האחרונות, שואלים אותי ואת עצמם, מה בעצם, כאילו, איזה דבר יותר טוב הציבור החרדי יכול להשיג? האם אפשר להשיג תפקידים יותר בכירים? אני רוצה להזכיר, חבר הכנסת משה גפני, מכהן כיושב ראש ועדת הכספים, אחד הדמויות החזקות מאוד. בוא נדבר על השר ליצמן עצמו, שמחריף את הטון, אבל הוא במשך שנתיים ושלוש בנה לעצמו תדמית מאוד מאוד חזקה של שר בריאות אהוד בציבור הישראלי. האם כל זה צריך לזרוק את זה לפח בגלל הבעיה הזאת? והאם החרפת הטון הזאת לא עלולה להוביל בסופו של דבר למקום שהם לא רצו להיות בו מלכתחילה? אוקיי. זה מה שצריך... חיים, כמה מילים על מצבו של הרב שטיינמן? שמענו שהמצב שלו יידרדר היום. כן, האמת שאני באופן אישי מאוד תמיד שמח שמתקשרים ושואלים ודנים ועושים את החבצלות, כי אצל הרב שטיינמן זה תמיד עובד שככל שדנים בזה יותר, כך הוא ברוך השם מעריך שנים. ככה גם הפעם אתה אומר, כן. כן, ואנחנו רואים הערב שבאמת בשעות האחרונות הלחץ שהיה באמת, ראינו בבוקר בצהריים כבר לחץ מאוד מאוד גדול בתוך הציבור החרדי, תפילות, וחברי הכנסת עזבו את הכנסת ונסו לבית החולים העיני הישוע בבני ברק, שם רב מאושפז. אנחנו רואים איזשהו צפירת הרגעה, נקווה שכך זה יימשך. אוקיי, בריאות ואריכות ימים לרב שטיינמן. תודה רבה, חיים ריינר, תודה שבאת אלינו.